אחד הדברים הכי נוראים שיכולים להיות בחייו של האדם זה שהאדם בטוח בצדקת דרכו. הוא לא מנסה לבדוק, אולי טעיתי. שמע, יש טעויות בחיים. יש אנשים שמחליטים החלטה והוא, זהו, אני אמרתי ואני לא שומע אף אחד ואני בטוח שזה נכון. ואל בינתך אל תשעין. הוא תשועה מרוב יועץ. פחז קמיים אל דותר, כשהאדם פוחז ועושה דברים במהירות, החרטה היא פרי המהירות. כך אומר רבנו בחיי. אם יש עץ שקוראים לו מהירות, הפירות שלו זה חרטה. אתה עושה דברים בפזיזות, בלי מחשבה, בלי לבדוק, בלי להתייעץ. אתה חושב שאתה חכם? תדע לך, בסופו של דבר אתה תתחרט. אתה תגלה מהר מאוד שאתה טעית. ואז אתה תאכל את הלב שלך. אז למה לא להתייעץ? אז למה לא לחשוב? אז למה לא לחשוד? אז למה לא לחשוש? איך אומר רבנו בחיי, עוד מאמר מאוד מעניין. הוא אומר, אהוב את השמה, ושנא את המה בכך. תמיד תאהב את השמה. אתה נוסע ברוורס עם האוטו? אולי יש מישהו מאחורה. אתה יוצא מהאוטו? אולי שכחת הילד באוטו. אל תהיה בטוח בכלום. כל דבר תמיד, שמע, שווה בדיקה. עולה לך כסף? מה, קצת תרחה שאחר כך תחזור לך הרבה כאב לב והרבה הרבה צרות? מה הבעיה? מה הבעיה לבדוק? אדם היום חי כמו שהוא חי. לא משנה איך שאתה חי, אם זה חילוני, תבדוק את החיים שלך בן אדם, זה לא אוטו. אוטו בודקים. הולך לקנות רכב, אתה בודק אותו, ואולי עובדים עליי, ואולי מנוע, ואולי שסי, ואולי לך תדע מה, ואולי זה אוטו שהיה חתוך פעם לארבע והלחימו אותו, והכל מצוי. אתה יכול לראות אותו הכי חדש בעולם, וזה מורכב מ-18 מכוניות, יש שם גם סוברו, גם טויוטה, אל תשאל. אין דברים כאלה, אלופי עולם. אתה לא יודע, אולי מעוקל, אולי גנוב, לא יודע מה. היו מקרים שאנשים מכרו לבית לא שלהם למישהו אחר, מכרו לו בית, נכנסו לבית, מכרו לו את הבית והבית לא שלהם. אתם מבינים על מה אני מדבר אתכם? דברים מטורפים. אז תמיד צריך להתייעץ, לחשוב, לחשוד. אל תמהר לעשות דברים. אל תמהר לעשות דברים, רבותיי, כשאדם פזיז, פזיזות זה חורבן. ואנשים, תבדוק את החיים שלך. בואי נה, אתה בודק אוטו. תבדוק את החיים שלך. אני חי נכון, אני לא חי נכון. יש עולם הבא, אין עולם הבא. יש בורא עולם, יש תורה, יש מצוות. יש יום הדין בסוף, אין יום הדין בסוף. זה אמת, צא לבדיקה, בן אדם. ואם אתה כבר דתי, עד כמה אתה אמיתי? האם אנחנו אמיתיים בדרך שלנו? זגזגים פה ושם? לבדוק. לבדוק, ולבדוק קוראים לזה מוסר. אותי מוסר זה שיטת בדיקה לראות עד כמה אני בסדר ועד כמה אני לא בסדר. כי אין אדם רואה חוב לעצמו. כלל ברזל. אין אדם, כל הנגעים רואה, אדם רואה חוץ מנגעי עצמו. תמיד, אני צדיק יסוד העולם. איך אומר פרעו? איך אומר פרעו? השם הצדיק. ואני ועמי הרשעים. לא, פרעו לא גרס ככה, הוא עשה נקודה אחרת. השם הצדיק ואני, ועמי הרשעים. אתם הבנתם איך הוא קורא את זה? השם הצדיק ואני, ועמי הרשעים, אני והוא שענה, מה אתה רוצה? אני פרעו בלעדיי לא ירים שידדו את רגלו. ככה זה עובד, וזה כל אחד בטוח ככה. תדעו לכם, זה נשמע לכם בדיחה, וזה אמת לעמידה מה שקוראים כולנו. וכל אחד תמיד צריך לדעת, בואי נה, זה לא נאמר עליי. זה לאמר על אנשים גדולים שבגדולים, רבותיי, שהם לא שמו לב לדברים קטנים. ודבר אחד קטן, רבותיי, הפיל אותם מלמעלה ועד למטה. ודבר אחד קטן הפיל אותם מלמעלה ועד למטה. זה אם אני אומר לכם שזה המרגלים, וזה קורח, וזה דואג ואחיתופל, וזה, איפה שלא תשימו את הראש, רבותיי, ענקים נפלו מלמעלה ועד למטה. ענקים נפלו מלמעלה ועד למטה,
כי הם לא התייעצו, כי הם לא שאלו, כי הם לא התבוננו מספיק, כי הם סמכו על בינתם, ואפילו שהם היו קבוצה, כמו אחי יוסף. רבותיי, האחים של יוסף, מי לנו גדול מעשרה שבטי יה, ענקי רוח שלנו השגה, רבותיי, באדמה שמתחת לרגליים שלהם 100 קילומטר. אין לנו מושג. אין לנו מושג. שבטי יה. איפה אנחנו ואיפה הם? ואותם ענקים, רבותיי, בטוחים ב-100% שהם צודקים. אח שלנו, יש לו דין של רודף? הוא מביא דיבתנו רעי אל אבינו? הוא בא על החלומות, הנה לפי החלומות שלו ממש כבר קולטים בדיוק מה הוא מחפש. הוא כל היום אומר לאבא שלנו שאנחנו לא בסדר. אז הוא יש לו דין של רודף. מה הוא חושב לעצמו? כך כתוב בחזל. הוא אומר, שמע, לאברהם היה שתי בנים, יצחק וישמעאל. אחד עף החוצה, אחד נשאר, יצחק. ליצחק היה שתי בנים, יעקב ועשיו, אחד עף החוצה, והשני נשאר שזה יעקב. ליעקב יש 12 שבטים. יוסף רוצה להעיף 11 החוצה ולהישאר לבד. והנה אתה רואה, מי לומד הכי הרבה עם אבא? יוסף. בן זקונים הוא לא. כל תורתו שלמד בית שם ועבר, למד איתו. אז הבן אדם הזה, הוא רודף. אז אנחנו, והנה, תשמע את החלומות שלו. וואו, בכלל לפי החלומות. המלוך תמלוך עלינו, אם תשאל תמשול בנו. זה מה שאתה חולם כל היום. הנה, בא לחלומות על הזה. בא. אין אדם חולם בלילה, אלא מרורי ליבו. מה חשבת ביום? זה מתחלום בלילה. הציעו את גזר דינו למוות, ושיתפו שכינה עמהם. מתי, מה ההרגשה היותר נכונה בעולם, שיתפת שכינה איתך, וכביכול הכל הולך חלק? יש סיכוי שאתה טועה? לכאורה אין סיכוי בעולם שאני טועה. למה השם הסכים איתנו? הנה, השם הסכים איתנו. למה השם הסכים איתנו? סימן שאני צודק. רבותיי, גם אם השם הסכים איתך, עדיין יכול להיות שאתה טועה. היום הסתכלנו על זה, הספרי חכמים כותב, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות שהקדוש ברוך הוא שיתף איתם פעולה? אם זה מעשה לא טוב, מה, הקדוש ברוך הוא נמצא בפנים? אומר הספרי חכמים, כן. כיוון שהתכלית של הקדוש ברוך הוא במעשה הזה הייתה כדי להוריד את עם ישראל למצרים, אז הוא שיתף איתם פעולה. לא בגלל שהמעשה שלכם נכון. בגלל שיש פה תכלית מעת השם להגיע לבסיס של ירידתם של ישראל ממצרים. אתם מבינים? הקדוש ברוך הוא משתמש בקרון שלכם למשהו אחר. ואתה מה בטוח? הנה השם איתנו. אתם יודעים מה זה מזכיר לי? היה פעם מישהו. כל פעם היה שוטר, היה רואה אותו דוס, אף לו הזקן ברוח ויש לו כסדה על הראש. אז היה שוטר אחד, שונא חרדים. כל פעם תופס אותו. הכל בסדר. הוא לא יכול. מה שהוא אומר, הבן אדם יוצא חלק. יום אחד, הוא תופס אותו שהוא מרכיב מישהו. אז הוא אומר להם, בואי נה, תעצור פה. כמה אתם על האופנוע? אומר לו, שתיים אנחנו על האופנוע. מה אתה רוצה? הכל בסדר, יש לי כסדה, הכל. אמרו, תזהרו, אה? תזהרו. מה, תדאג, השם איתנו. אה, אתם שלוש? קחו דוח. אתם מבינים את המהבול? חבר'ה, בואו נפתח את הראש ונתחיל להבין שאדם יכול להיות ברמה כזאת של ביטחון, שאין דברים כאלה, זה שבטי יה. השם איתנו? ולא, בכלל לא איתכם. הוא בא טרמפ רק למשהו אחר. הוא בא רק כדי להוריד את המשרד למצרים. אתם, המעשה שלכם טעות. אתם כל כך בטוחים? אז למה אתם מפחדים? ממה הם פוחדים? לכו לאבא יעקב. הרי אם השם הסכים אתכם, בדי שיעקב יסכים אתכם, לא? יעקב אבינו זה מרכבה לשכינה. תגידו, אבא. כך וכך. מה אתה אומר? למה אתם מפחדים? אתם יודעים, יש הרבה פעמים אני אומר למישהו, הרב, עשיתי כך וכך וזה. אני אומר, רגע, למה עשית את זה? למה לא שאלת אותי? ידעתי שאתה לא תסכים. זה נקרא אחד שמנסה לעקוף את המערכת, על מה אתה עושה? זה כמו אחד, נוסע עם האוטו, אוטו חדש, שנת 2022, 21, 22, הולך לצאת. לא משנה. וואלה, נסעת עם האוטו, אתה פתאום רואה מנורה אדומה. לקחה מנורה אדומה, שזה אומר שמן, כנראה אולי היה איזה משהו, איזה, לא סגרו את הפילטר שמן טוב, נוזל שמן. אוטו בלי שמן, כולם מבינים מה זה. יצאת לך צ'יפס מבפנים.
מה יצא? הלך מנוע. אז הוא אומר, אוף, עכשיו אין לי ראש לשטויות האלה, למוסכים, אוטו חדש. שנייה, הוא יורד למטה, פרק את החוט, והאור האדום נכבה. שטבח שרולה, אז עכשיו אפשר לנסוע. חתיכת דמבל, אור אדום רק גילה שיש בעיה. תחבא אותו, תדליק אותו. האור, לא, האור זה לא התקלה. האור זה רק מגלה שיש תקלה. אתם מבינים על מה אני מדבר? יש פעמים אדם, יש לו כל מיני בעיות, מה הוא עושה? במקום ללכת ולחזור בתשובה ולפתור את הבעיה מהשורש, אז הוא נסה לטייח את זה. הלו, מישהו שלח את זה אליך. זה דואר, דואר ישיר מבורא עולם. אולי תנסה לקבל מסר ולהבין מישהו מדבר איתי. מישהו רומז לי, מישהו... הלו, פס, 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 הלו, היי! הלו, בוס! הלו, דוס, כאן בוס! אני פה, סתכל. אבל אתה רדום. אתה לא מקשיב, כי אתה עסוק בריצה שלך אחרי מה שאתה פיתחת. וכמובן רבותיי שזה 10 אנשים ביחד, זה כבר בכלל כוח. למה אתם כל כך פוחדים ללכת לשאול את יעקב? תשאלו אותו. רק מה? הם יודעים בוודאות שיעקב אבינו יגיד להם לא. הם יודעים בוודאות שיעקב אבינו יגיד להם לא. אז הם לא הלכו לישון. למה ראובן הולך ומבלבל יצועי אביו? שאלת? בדקת, תיעצת, פחז כמה אימלת אותר, פחזת, זלת, אוי ואבוי, מה עשית? מה עשית, ראובן? מה עשית? איך הלכת ובלבלת? שמו של הקדוש ברוך הוא שם, איזה ייחודים, יעקב אבינו, מה עשית? הוא עשה על זה תשובה. אבל הוא לא צריך להגיע לזה. מי אני שמדבר על ראובן? ראובן נראה אותי, יגיד מי זה מפגר הזה? אני לא מדבר על ראובן, אני מדבר בתפיסה שלנו, רבותיי, תחשבו. ראובן עושה כאן מעשה ש... שלא יעשה. אבל מה הוא עשה את זה? בשעה של, של, של לחץ, בשעה של בלבול, בשעה של התרגשות יתרה, וואו, אמא שלי מפגעת. אתה חשבת שאבא שלך זה, זה עוד בן אדם? זה יעקב אבינו. אפילו יוסף, אפילו יוסף. יעקב אבינו מגלה לו סוד. פרשת ויחי, שבוע הבא. מה יעשה יעקב אומר ליוסף? ואני, הוא מבקש מיוסף, אל נתגברני במצרים, הוא סתן לי במצרים, הוא כברתני בגבורתם, ואמר, אנוכי עשה כדבריך. והיום אישה ועלי, ואישה ועל לו, וישתחו ישראל ראש המיטה. מה יעקב אבינו אומר ליוסף? אמר לו, ואני בבואי מפדן, מתה עליי רחל, ואת בעוד כברת ארץ לבוא אפרתה. ויקברה שם בדרך אפרתי בית לחם, וכו'. מה עכשיו אתה מספר לי, יוסף? מה, לא יודע אחרי מה שלומת? מה עכשיו זה קשור? שמע, ואני בפרידי פדן, מתה. והגברה, מה? אומר רשי, למה הוא אומר לו את זה? אמר לו, יעקב ליוסף, אני יודע שיש בלבך עליי. שמעו מה זה, יוסף? יוסף, יש דבר כזה שיוסף למישהו יש בלב שלו עליו, הוא סלח לאחים שלו, הוא סלח. משהו אחד אבל מציק לו בתוך הלב. יעקב אבינו רואה את זה. זה לא משהו, אבל זה... כאילו יש לו קושייה כזאת, בואי נאבא, אתה מבקש מי נגבור אותך, אבל כל הכבוד, אבל וואלה, תשתי, את אמא שלי לא קבעה, מה עשית? אומר לו, תדע לך, רבותיי, תשמעו מה זה מחשבה של יעקב אבינו, לא מחשבותך, מחשבותיכם, מחשבותיי, אומר לו, אני יודע שיש בלבך עליי, למה לא קברתי את אמא שלך במערת המכפלה, למה בדרך הפרעתי בית לחם, באמצע הדרך אתה קובר אותה, ככה זה כבוד של רחל, אמר לו, אבל אתה לא יודע, שכל זה על פי הדיבור, זה קיבלתי מהבורא. כי לעתיד לבוא שהבנים שלה, עם ישראל, יברחו בזמן נבוזרדן, הם יבואו, יתפללו שם, אין איפה להתפלל. יהיה להם איפה להתפלל! אז תהיה רגוע, אתה כל... אצלי, אני יעקב, זה לא... זה הכל על פי הדיבור, אין אצלי דברים. בלי לבדוק, בלי לשאול את הבורא, הכל זה על פי השם. על פי השם יחנו, על פי השם יישאו. כל החיים שלי זה היה עצירה על פי השם, חניה על פי השם, הליכה על פי השם. אין תזוזה להזיז אצבע בלי רצון השם. זה יעקב אבינו, אתם יודעים מה זה מרכבה? אברהם, יצחק, יעקב, דוד, מרכבה לשכינה. מה זה מרכבה? והוא עלה למרכבה, זה מרכבה. דיו וסוסים. מה זה מרכבה? אנחנו מדומיינים, בואו אליו יש למרכבה, מה זה מרכבה? מרכבה לשכינה, רבותיי, פירושו של דבר, שכמו שהסוס. ראיתם פעם סוס שחתום לעגלה, פתאום מחליט ללכת הביתה?
יש דבר כזה? אין לו רצונות. הסוס קשור לעגלה, יש מושכות, איפה שהאדון אומר, דיה! אויסה! הורה! אחורה הוא ילך אחורה, קדימה קדימה, ימינה ימינה, שמאלה שמאלה. לא מעניין אותו כלום, אין לו ילד הדברי בעל הבית. זה האבות. לא היה בליבם שום רצון, שום תזוזה בלב שלהם, חוץ מרצון השם. רבותיי, האנשים האלה לא זזים, לא זזים, לא ימינה, לא שמאלה, אם זה לא רצון השם. הגוף שלהם כבר הפך להיות כמו, להבדיל מיליארדי אבל לא כמו רובוט. אין מציאות שהגוף שלהם מסוגל לעשות עבירה. אתם מבינים מה אני מדבר איתכם? יעקב, אברהם אבינו. כתוב שמה, שאברהם אבינו לקח את, את, את האש ואת המאכלת לשחוט את בנו. כתוב שמה שאברהם אבינו, איך כתוב על השון של הפסוק? ויקח אברהם את המאכלת לשחוט את בנו. איך כתוב על השון של הפסוק שמה? לא, יש שם הלשון שאומר, וישלח אברהם את ידו, לשחוט את יצחק בנו. מה זה וישלח? השם ציווה שהוא ישחט אותו או לא? לא! אשר לא עלתה על ליבי, זה היה רק ניסיון, הוא לא רצה שישחט אותו. אברהם עכשיו, מה קורה? וישלח אברהם את ידו, למה? היד שלו לא מסוגלת לעשות עבירה מה שהשם לא רוצה. הוא מרגיש שהוא צריך ללחם עם היד. וישלח אברהם את ידו לשחוט. היד נעצרת לו, אבל הוא נחם איתה, השם אמר. בא אליו המלאך ואומר לו, הלו, היד שלך צודקת. היד שלך צודקת. אל תשלח ידך אל הנער, אתה צודק. אתם מבינים על מה אני מדבר איתך? אין זוזה בגוף. אני אגיד לכם יותר מזה. תשמעו מה רבי יעקב אבוחצירא אומר, מפחיד, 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 מפחיד. שמעתי את זה פעם מהרב פרץ, עליו השלום. אני לא אשכח את זה בחיים שלי. הוא אומר, רחל אומרת ליעקב אבינו, אומרת לה רחל ליעקב אבינו, בהתחלה. כן? מה היא אומרת לו? אומרת לו רחל ליעקב, הבה לי בנים, ועם עין מתה אנוכי. הבה לי בנים, ועם עין מתה אנוכי. ויהי חרף יעקב ברחל. הוא כועס עליה, ואומר לה, תחת אלוקים, מה אני? תחת אלוהים, מה אני אשר מנע ממך פריבתן? רבותיי, זה הלשון של הפסוקים. תקשיבו מה אני אומר לכם, רבותיי, תתפסו את הראש, זה מפחיד. איזה פחד, מי זה האבות? תקשיבו טוב. אומר רבי יעקב אבוחצירא עליו השלום. מה זה, מה יעקב אבינו אומר? אשר מנע ממך פריבתן. מה זה המילים האלה? מה זה מנע ממך פריבתן? מה זה, מה זה היא אומרת לי, יעקב אבינו בכלל, היא באה אליו וטענה, זה רחל אמנו. רבותיי, זה אמהות הקדושות, אין לנו מושג, מי זו רחל? מה היא אומרת לו? אומרת לו, אבא לי בנים. מה זה אבא לי בנים? מה אני, אלוקים? מה, היא לא יודעת שהוא לא תחת אלוקים? מה, הוא אלוקים? אבא לי בנים, תפני לבורא. תשמעו מה אומר רבי יעקב אבוחצירא, אתם מתעלפים. אומר רבי יעקב אבוחצירא, באותה תקופה יעקב אבינו לא היה עם רחל אפילו פעם אחת. לא היה איתה. אז היא אומרת לו, אבא לי בנים, בואי, איך אתה רוצה שיהיה לי ילדים? אתה לא נמצא איתי בכלל. תשמעו מה הוא אומר לה, אתה עת אלוקים, מה אני? שרמנה ממך פריבתן, אני מרכבה. הגוף שלי לא מביא אותי אליך. אני לא מביא אותי אלייך, אין לי שום קשר להגיע אלייך, כי אני מרכבה. אז השם מנע ממך, תברי איתו. אתם מבינים מה אני מדבר איתכם? זה פחד אימים, זה אבות. שתבינו רבותיי על מה מדברים, שאומרים אבות הקדושים, תגיד לי, מה אתה חושב, אברהם זה אברהם מהפלאפל, ויצחק זה יצחק מהנעליים, ויעקב זה יעקב מהטוטים? אתם מבינים על מי אנחנו מדברים בכלל? רבותיי, זה אנשים שהגוף שלהם לא זז. לא זז, לא ימינה, לא שמאלה, זה לא רצון השם. לא זז. זה כבר תכונה בגוף. אין, הם מרכבה, זה מרכבה. אתם מבינים על מה אני מדבר? יעקב אבינו אומר לי, יוסף, תגיד לי, אתה חושב שאני כמוכם? נראה לך שאני מסוגל לעשות פעולה אם זה לא רצון השם? גם אם אני רוצה, אני לא יכול. פחד אימים. זה פחד אימים. זה פחד אימים, להבין מה זה אבות, אנחנו לא נבין בחיים שלנו. אתם יודעים מה אומר רבנו הארי? החזיקו את הכיסאות שלא טיפלו. אומר רבנו הארי, מי שחושב שהוא מסוגל לתאר את האבות הקדושים בדמות בשר ודם כמונו, זה כמו לתאר את הקדוש ברוך הוא בגוף. אתם שמעתם מה אני מדמרתי לכם? כן, אני חוזר עוד פעם. אומר רבנו הארי, אי אפשר, לא מחשבותינו מחשבותיהם, לנסות להבין אבות ולחשוב שהם כמונו, זה כמו לתאר את הקדוש ברוך הוא בגוף ודמות הגוף. אז תבינו על מי מדברים בכלל. אנשים, אברהם, איזה אברהם, זה מה אברהם? תגיד, אתה רציני, אתה חושב ש... לא נורמלים אנשים.
מדברים על בכנסת המשוגעים האלה פעם, אומרים, דוד ויונתן, אהבת דוד ויונתן, הם בר מידן, משווים את זה למצד הגאווה, תפענו, וצ'ם, כל המשוגעים האלה, אנשים מטורפים עם מוח מעוות, על מי אתם מדברים בכלל? משיח השם, טיפשים וטופשים, לא נורמליים אנשים, רבותיי, אין תזוזה בגוף אם זה לא רצון השם. ותראו כמה אדם יכול, אפילו שהוא יהיה גדול, אם הוא לא מגיע לרמה של האפס הזאת, של האפס הזאת, כמו האבות, הוא יכול עדיין לטעות. יעקב לא טועה. יצחק לא טועה. ואברהם לא טועה. ויצחק צועק צעקה גדולה ומרה. מתי? כשעשיו בא לקבל את הברכות. אתם יודעים למה צעק צעקה גדולה ומרה? אני לא שכינה. אני לא מרכבה. איך יכול להיות שעשיתי טעות? שיעקב אבינו מגלה לו? עכשיו הרגעת אותי, אומר לסב. מחרת לו את הבכורה, תפענו בוצ'ק, אבל. יופי, לא טעיתי, חשבתי כבר, אני עשיתי טעות, איזה מין מרכבה. בול! כך רצה השם. הגוף שלהם לא זז, רבותיי, הגוף שלהם לא זז, אם זה לא רצון השם, לא זז. לא זז, נתקע. הוא בא להזיז את היד, הוא לא יכול. זה אבות. אומר לו יעקב, יוסף, תגיד, אני חושב שאני כמוך? נראה לכם שאני מסוגל לעשות משהו בלי רצון השם? אני טעיתי בשיקול דעת. אין דבר כזה. אני כל הזמן, 100% זה רצון השם. אתם מתארים לעצמכם, רבותיי, דבר כזה, אבא שלא רואה את הבן שלו 22 שנה, וזה לא סתם אהבה, אמרתי לכם, זה אהבה אין קץ. יעקב אבינו 22 שנה לא ישן על מיטה. והתאבל על בנו ימים רבים, רבותיי, ראיתם אדם בר מינן יושב באבל כמה? שבעה כבר כואב לו הגב. אומר, יאללה, כבר כואב לי על הגב יותר מהמת. יאללה, חפף. יאללה, תן ללכת למקווה, תשחרר. 22 שעות זה הרבה לאנשים. 22 יום אף אחד לא היה שורד. 22 שנה הוא יושן על הרצפה. כרד אל בני אבל שאולה. אתם לא מבינים על מה אני מדבר, זה מטורף. כל סעודה, מרן הרב עובדיה, עליו השלום. אך, זכותו יגן עלינו. ענק הזה, אני רק נזכר ברב, אני לפעמים משתגע. אני אומר לכם, לפעמים אני מרגיש שבא לי לבכות. לחשוב על הענק הזה, איך היה מגיש את הדברים, הוא יכל לחזור על אותה דרשה אפילו כל שנה, וכל פעם היית מתרגש מחדש, כי הוא היה מתרגש מחדש. הוא היה מספר על יוסף, והיה אומר, יעקב אבינו היה יושב בשולחן, והיה אומר, איפה יוסף שיגיד לנו דברי תורה? הרב בוכה. והיה בוכה, והבנים שלו בוכים איתו. הרב בוכה, יורד לו דמעות. חי, הוא חי את התורה, זה לא מספר סיפור מפעם, חזרנו לסיפור, טוב, כבר לא מתרגשים. זה כל פעם כאילו זה עכשיו, נזכרים ונעשים. איי, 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 רבותיי, 22 שנה הוא מתאבל על יוסף. מה נראה לכם, רבותיי? כמה זמן היה, איך קראו לו זה האחרון, של גלעד שליט? כמה זה, 7 שנים? 6-7 שנים, 22 שנה. וזה לא אהבה, עם כל הכבוד לאבא של גלעד שליט. זה לא יהיה גם לא פרומיל מאהבתו של יעקב אבינו ליוסף. הוא ישב על בנו אבל ימים רבים, הוא שכב על הרצפה, הוא לא שמע מוזיקה. אני לא בא חס ושלום לדבר עליו, עזבו. תמחקו את מה שאמרתי, לא מעניין. לא מעניין. עזבו, לא, הוא לא משנה, מי שלא יהיה. אין מה לעשות, ממשיכים, מה אנשים אומרים היום? אה, שני, אין מה לעשות, החיים ממשיכים, סע קדימה. לא, לא, חס ושלום, בטח היה לו כאב גדול בלב, אבל זה לא, זה לא אותו דבר. וזה 22 שנה. רבותיי, זה מספר ענק של שנים, זה מספר מטורף, זה זמן נורא. אחרי שהוא פוגש את הבן שלו, רבותיי, בפעם הראשונה, מה היה אמור יעקב אבינו לעשות? להתעלף? או במקרה החמור יותר, למות מהתרגשות יתר. ויפול יוסף על צווארי אביו. הוא נופל על הצוואר של יעקב. ויעקב כתוב, לא כתוב שיעקב נפל על צווארו, והנה מנשק, מחבק. ומה יעקב אבינו? אומרים חז"ל, מה יעקב אבינו? למה לא חיבק אותו? לא יכל, אומרים שהיה קורא קריאת שמע באותה שעה. מה? מה הדתיים האלה? אין לכם זמן לקרוא קריאת שמע? וואלה, תקרא קריאת שמע בלילה. איך אמר לי פעם מישהו? אז אל תתפלל מנחה היום, מה יכול להיות? תתפלל מחר, מה, יום אחד, מה, כל יום, כל יום, כל יום, יום אחד, תתפלל. תגיד לאחד שמסר, להבדיל מיליוני הבדלות, כן, זה לא, אפילו לא דמיון.
אחד שכל הזמן רואה משחקי כדורגל. את המשחק הזה אל תראה. ידע פגיר אתה. אני שרוף. אם אתה שרוף על כדור, מנפח עם אוויר, ים חרפה שכמוך. אני לא יהיה שרוף על בורא עולם. תגיד, אתה משוגע? חולת אהבה, אני, על מה אני אוהב? כדור עם אוויר? לא, יש על זה חותמת של השחקן ההוא. ויחד עם גיהנם יכניס אותו עם הכדור שלו. מה אתה מבלבל את המוח? זה באמת מה שיעשה לנו חיים טובים. שהוא בבעת ויכניס לשער? זה החיים שלנו. מטורף! רבותיי, זה לא להאמין. יעקב אבינו, עכשיו אתה מוצא את הזמן לקרוא קריאת שמע. רבותיי, זה העבודה של הצדיקים האלה. הגוף שלהם, יש עכשיו זמן של אהבה? אני מרכבה לשכינה. אז אהבה לבן שלי, עכשיו יש לי זמן, או לאהוב את הבן שלי, או ואהבת את השם אלוהיך. מי צריך לאהוב הכי הרבה אותו? יוסף תמתין. מי יכול להמתין ברגעים כאלה? רבותיי, זה צריך להיות לב של אריה. זה לא לב של אריה, זה לב של כל האריות שבעולם לא יעמוד בזה. הוא עושה את זה בכוונות, לא תגיד, הוא קורא, יאללה, מהר, לצאת את זה, חוגע. יוסף! לא, הוא קורא, הוא מנשק, חבק, והוא קורא, הוא לא מתייחס אליו בכלל. איפה יש דברים כאלה? איפה יש דברים כאלה? תגידו לי אתם. זה הזמן עכשיו? זה הזמן. אהבת את השם אלוקיך, חפץ חיים עליו השלום. תגידו לי אם זה אנושי. בהלוויה של הבן שלו שנפטר, הוא צעק באמצע הלוויה, ריבונות של עולם! תודה רבה לך! עד היום, הייתי צריך לחלק בלב שלי את האהבה לבן שלי ולך. עכשיו הוא איננו, הכל בשבילך, ריבונו של עולם. אתם שמעתם מה שזה עובד? על מה הם חושבים? על מה הם חושבים? יש אנשים מסכנים, בר מינן, אין אדם נתפס על צערו שלא יבוא ולא יהיה. באמצע הלוויה, למה עשית לו ככה? תרביץ לו. מה אתה בא לבית? ההתפאר גרזן על החוצב בו? איפה אתה הולך? רבותיי, האחים הקדושים עם כל גדולתם ומעלתם, טעו. בסוף התגלתה הטעות שלהם. אתם יודעים מה זה לחיות 22 שנה בטעות נוראה? להיות בטוחים בצדקת הדרך, לאורך כל הדרך, יוסף מגיע לו, עשינו כמו שצריך, עוד, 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 עוד גם... יצאנו גברים, היינו צריכים להרוג אותו, בסוף הרחבנו עליו, ובא בצע כי נהרוג את אחינו. ובדי שהחלומות שלו זכרת. הם משתחווים ליוסף. כמה וכמה פעמים. החלום מתגשם במלואו. כמה אלומתי וגם ניצבה. מה זה רומז? אלומתי, רומז על תבועה. התבועה שיוסף שם בתוך ה... אוצרות לשמור, נשמרה, כל מה שאחרים שמרו, הכל נרכב, והנה תסו בין אלומתכם שלכם נרכב, שנשאר, בול, אחד לאחד. כל מה שהוא חלם היה האמת. והכל מתקיימים לו. שימו לב רבותיי לדבר נורא והיום. אחת השאלות ששואלים. חזל אומרים שיוסף כל מה שאמר לאחים שלו, שהוא הוציא דיבה רעה עליהם, הוא קיבל חזרה בראש. כשכונו שחייב לאף אחד, גם יוסף, אתה גם עשית טעות, דיברת דיבה על אחים שלך. מה הוא אמר? הוא אמר שהם אוכלים עבר מן החי. והוא אמר שקוראים לבני השפחות עבדים. בגלל שהוא אמר שקוראים לבני השפחות עבדים, לעבד נמכר יוסף. פחות הוא לעבד. הוא אמר שהם מתעסקים עם עריות, כך הוא אמר, שהם מתעסקים עם נשים. אז מה קרה? בתיסה יש את אדוני, את אדונה בתעיני אל יוסף. תסתבך, עם מי? עם זילך. ועל זה שהוא אמר שהם אוכלים עבר מן החי, מה קרה? וישחטו שעיר עזים, והתבילו את הכותונת בדם. שואל, מי זה היה? אני לא זוכר, כי מדומני זה הסבא מנוברדוק. הוא שואל, מילא אני מבין, זה שהמלכו ועשו לך דבר כזה נורא, עשית דבר נורא והיום, ואמרת שהם חס ושלום חוטאים בעריות, אז אוקיי, תקבל בחזרה גם אתה, מידה כנגד דינה, ניסיון שיש את אדונך, תעשה לך צרות. וזה שאמרת, קוראים עבדים, חמור מאוד, אז אתה נמכרת לעבד. ואתה, איזה מין עונש זה, הוא אומר. הוא אמר שמוכלים ימים לחי, אז הם שחטו את השעיר הזה. שחטו 8 שעירים, זה מעניין אותי. מה זה מעלה ומה זה מוריד? אתם יודעים מה אומר הרב? אומר, סבא מנוברדו, כי מדונה אליו, גמל יאב שלום, הם כמצטער אם אני טוען, נדמה לי שזהו. הוא אומר, תדע לך, זה לא רק שזה היה עונש, זה יותר חמור מכל שתי העונשים, יותר מזה של העבד נמכר יוסף, ויותר מאסת תיסה יש את הבדונה ותנה על יוסף. אתה יודע למה?
כי לגלות שחיית בטעות, זה המכה הכי גדולה בעולם. מה? איזה טעות? אתה אמרת שהם אוכלים עבר מן החי. הנה, הם שוחטים סעיר עזים. טעיתי, וואלה, הם שוחטים ואוכלים, הם לא אוכלים עבר מן החי. אין יותר גרוע מזה. וזה קרה ליוסף, וזה קרה לאחים שלו. יוסף מייר להכריע, גם כן את הקף. מייר להכריע ולומר לאבא, אבא, הם כך וכך וכך. היית בודק יותר לפני כן. עוד פעם, לא באתי לתת חיל המוסר ליוסף. אני רק אומר לכם, רבותיי, ההסתכלות שלנו מה צריכה להיות כדי שאנחנו נתקן. לא באמת להסתכל עליהם כמו שאני אומר. כדי שאנחנו נבין בניואנסים הקטנים יותר שלהם, בגדולה שלהם אפשר לתאר, רבותיי, זה אנשים שלא חטאו בחיים שלהם, שתבינו. אף פעם בחיים לא עשו עבירה. מאז שהם נולדו עד שהם מתו, אין להם עבירות. אין להם שום חטא. מי שלא היה במכירת יוסף, זה בנימין, הוא מת בעתיו של נחש, הוא לא חטא בחיים שלו, כולם מכירת יוסף. השאר יש להם רק חטא אחד, מכירת יוסף. אתם שומעים דבר כזה? אנחנו יכולים לספור כמה חטאים עשינו בשנה, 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 בשנה. רק שנה, רק שנה. ספירת מלאי. מי שיכול לספור? אנחנו אומרים בבידוי הרגדות של רבנו ניסים, ומי אומר את זה? רבנו ניסים אומר את זה. ואם אבוא לפרטם ולבערם, יכלה הזמן, והם לא יכלו. אני אגמור את כל השנים, החיים שלי, ואני לא אספיק לעשות את העבירות שעשיתי רק שנה אחת. אתם מבינים על מה אני מדבר? אתם יודעים, ספר הכוזרי, רבי יהודה הלוי, אריהל, רבי יהודה הלוי, ספר הכוזרי, מי שלא יודע מה זה כוזרי, כוזרי זה מלך כוזר, מלך גוי, שהוא היה כל הזמן חולם חלומות ומבין ככה שוואה וואה וואה, והתחיל להתחזק ולחזור בתשובה, והוא היה עושה כל מיני מעשים. אמרו לו מן השמיים, כוונתך רצויה ומעשיך אינם רצויים. יש לך כוונות טובות, אבל המעשים הם לא טובים. הרבה פעמים אנשים עושים מכוונה טובה דברים רעים. הדרך לגיהנום רצופה בהרבה כוונות טובות. מלא. אבל זה דרך לגיהנום. אתה עושה פעולות שאסור לעשות. צדק, צדק תרדוף. אומר אדמור מקוץ, גם את הצדק, בצדק תרדוף. למה אתה אומר צדק, צדק? גם צדק תרדוף אותו בצדק. יש אנשים רודפים צדק, אבל לא בצדק. אני אקרא אותו בגלל שהוא לא צודק. ככה לא עושים צדק. גם את הצדק תעשה עם צדק. אם אתה עושה את הצדק, אתה רוצה להוציא צדק בדרך שלא צדק, זה לא צדק. אז מה עשית? זה לא נכון. צריכים לדעת, רבותיי, מהו הקו הישר. הקו הישר הוא, רבותיי, ללכת רק על פי הדין וההלכה. זהו. תירוצים אחרים אין מה לעשות. זה המציאות. ככה עושים. לא עזור כלום. מה אתה מביא לי תירוצים עכשיו? אתה מביא לי תירוץ על הלכה? שטויות ואבנים. כמו שעכשיו היום דיברתי עם מישהו. הוא מדבר עם מישהו, מסבירים לו את ההלכה. לא, כולם עושים ככה. רבותיי, תירוץ כזה דבר, זה קשקוש כזה, כולם עושים. זה, ככה פוסקים הלכה? כולם עושים. מה קרה לך? זה כתוב גם בהלכה. פוג חזה מה יעמה דבר. לך תראה מה העם עושה. העם, לא העמה. על איזה עם דיברו? על אנשים בעלי תורה. ממי אתה מבין ראיה? הוא עושה. מי זה? בטטה. וזה אבטיע. וזה תפוח אדמה. זה דוגמה. אני מדבר איתך על אנשים של צורה. שההלכה אומרת פוג חזה מה יעמה דבר. פוג חזה מה יעמה דבר. רוב ישראל נוסעים בשבת. חבר'ה, אפשר לבוא בשבת לבית כנסת עם האוטו. תלוי איזה אוטו. תלוי איזה אוטו. אם זה אוטו חדש זה טוב, אם לא זה מוקצה. הבנתם את השטויות? נו באמת, מבלבל את המוח? הלו! התורה לא מוחלפת ולא משתנה, גם קוץ של יוד בתורה לא תשתנה. לעולם לא. זהו זה. רבותיי, לראות שטעית, לשים לב שאתה חיית בטעות, אומר הרב, זה העונש הכי גדול בעולם. וזה מה שקרה גם לאחים של יוסף. 22 שנה הם בטוחים בצדקת דרכם ב-100%. תארו לעצמכם עד כמה הם בטוחים בצדקת דרכם. תארו לעצמכם עד כמה. רבותיי, זה לא אנחנו. עוד פעם אני אומר לכם. רבי יהודה הלוי, סליחה, אני דיברתי עליו, אני ברחתי. רבי יהודה הלוי, הכוזרי שואל אותו שאלה. הוא כל הזמן יושב איתו, יש ספר הכוזרי, זה כל השאלות שהוא שואל אותו מה הוא ענה לו. הוא שואל אותו, תגיד לי, אתה אומר לי, עם ישראל במדבר, היו קדושים, טהורים, דור דעה, שמעו מהקדוש ברוך הוא אנוכי ולא יהיה לך. בוא הנה, אתם יודעים מה זה רבותיי, מעמד הר סיני? ראתה שפחה על הים, על הים, על הים, זה ביום השביעי שיצאו ממצרים. עדיין הם בתוך 42 שערי תאומה נשארו להם. תבינו על מה אני מדבר אתכם. ראתה שפחה על הים שלא ראה יחזקאל בן בוזי. רבותיי, אין לנו נביא יותר גדול מיחזקאל בן בוזי, המראות שהוא ראה שמיים יפתחו וראה מראות אלוהים. אין יותר גדול ממנו אחרי משה. זה בום. אם אתה רציני, על השפחה ראית ביום השביעי מה שאתה לא ראית. רבותיי, אתם יודעים מה הם ראו ביום השמיני? התשיעי, העשירי, ה-11? יש לכם מושג מה הם ראו ביום 49, שהקדוש ברוך הוא קרא כל שבעה רקיעים והראה להם שאין עוד מלבדו?
אתה הורית לדעת כי אדוני הוא האלוהים אינו בלבדו, מלמד שקרא להם שבעה רקיעים והראה להם שהוא יחיד בעולמו. עכשיו אל תנסו לתאר. מי שמתאר עכשיו עובר על יסוד דאורייתא, שלא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. זה לא דברים גשמיים. פתחו, ראו, תפסיקו לבלבל את המוח, תרגעו. אני כבר מתחיל לראות איפה המוח שלכם הולך. נרגע, זה לא שמה, זה לא הכיוון. זה ראייה רוחנית של אנשים גדולים ועצומים שאין לנו מושג בכלל. זה מושג של, של, של נבואה מטורפת. שער ממתת הם הגיעו, רבותיי, ל-40. הם הגיעו לממתת שערי קדושה, רבותיי, זה מטורף. אתם מבינים על מה אני מדבר? הם נמצאים בכזה מעמד, הוא אומר לו, תגיד לי, הם כאלה מעלות נמצאים, כאלה אנשים גדולים, אתה אומר לו שהם כאלה הם גדולים, ותראה כמה הם חטו במדבר. עושים עבירה פה, עבירה שם, פה יש להם מי מריבה, פה יש להם הנחשים השרפים, וידבר העלם באלוהים במשה, בואי נע כמה צרות, וכורח ועדתו. אמר לו, רגע. כמה זמן מהם במדבר, שואל אותו רבי יהודה הלוי? אמר לו, 40 שנה. אמר לו, כמה פעמים חטו ב-40 שנה? מלא! אמר לו, כמה מלא? וינסו אותי זה? 10 פעמים. ב-40 שנה, 10 עבירות. אתה עושה ב-5 דקות, 30. תמצא את ההבדלים. אנחנו, מה אתה עושה רעש? 40 שנה, גולם, 40 שנה. 40 שנה, 10 עבירות. 10 עבירות ב-40 שנה. תראו לעצמכם מה זה. רבותיי, יוסף הצדיק נמצא במצרים. האחים שלו מכרו אותו. אין להם עבירות בחיים. אתם יודעים איזה עבירה הם מצאו? הם פשפשו במעשיהם? למה זה בא לנו? אבל אשמים אנחנו. חיפשנו עבירות, לא מצאנו. אך שראינו את אחינו בהתחננו אלינו. ולמה הוא שלא מגיע לו? בהתחננו אלינו. יש מידת רחמנות של יהודים. רחמים חייב להיות. עכשיו לא ריחמנו גם עלינו לא מרחמים. זה היה הטענה. רבותיי, אבל לפני כן מה כתוב? האחים הקדושים אומרים, רבותיי, אתם יודעים מה הם אומרים? מרוב שהם היו בטוחים שהם צדיקים, הם יודעים שאין להם עבירות. והם היו בטוחים שהחטא של, של יוסף זה לא חטא. מה זאת עשה אלוהים לנו? אין לנו הסבר אחר. משהו שם לא תקין. מה? מה זאת עשה אלוקים לנו? אנחנו בסדר. איך מגיע לנו כזאת צרה? אתם מבינים על מה מדובר פה, רבותיי? באנשים שאין להם עבירות. אם אין לי עביר, מה הולך כאן? הגמרא מספרת במסכת תענית. רבי יוחנן היה יפה תואר ויפה מראה. שופרד רבי יוחנן, מעין שופרד יעקב אבינו. היופי שלו זה כמו יעקב אבינו. אנשים אומרים איזה יפה. הגמרא אומרת שאם היית רואה את היופי של יעקב אבינו, היית רואה את הבן אדם הכי יפה בעולם, שם אותו לידו, היית אומר זה אורנג אוטן וזה בן אדם. זה היחס בערך. כל היפות שבעולם ליד שרה אימנו כקוף בפני אדם. שם קוף ליד אישה, אתה אומר מה? זה היחס. איזה יפה, איזה יפה, נגיד, המשוגע. כמו אם אתה רואה את המתעלף. אין מושג. אבל אותה יופי של יעקב אבינו, הגמרא אומרת, מי שרוצה לראות את היופי של רבי יוחנן, מה בנדרים? אומרת, ייקח כוס כסף חדשה שעלתה מן היוצר. אתם יודעים, כסף, יש לו טבע, שהוא מתחמצן, הוא משחיר, נכון? זה אחד הדברים שמעצבנים לקנות כסף. היום אתה קונה חנוכיה, צבע כסף, וואלה, יותר טוב מכסף. אם אתה שם כסף, הוא משחיר, צריך לנקות אותו, איזה חומרים, להוריד לו את החמצן, אז הוא מבריק. אבל אם לא, הוא משחיר. משחיר. זה בדיוק, יהודי הוא כמו כסף. יהודי הוא כמו כסף. הוא לא בא כל שבוע להבריק את עצמו, הוא משחיר. לא יעזור לך כלום. תבוא לשיר עוד, רוצה להבריק את עצמך, תגיע. היום השאיר את עצמו ככה, משחיר. בשנה הבאה, אתה רואה פחם, לא כסף. זה פחם זה. פחם, מה אתה רוצה שיהיה? לא בא לשיעורים, לא עושים לו ניקיון. אחד קנה אוטו חדש, לפני שנה. לא שתף אותו אף פעם. מה אתם אומרים? איך הוא נראה? עשה. תגיד לי, זה איזה שנה זה? 2003? זה חדש. איך חדש, ריבונו של עולם? איך? אתה דתי? בטח דתי. איזה דתי? איך אתה נראה? איזה דתי אתה? איזה מין דתי מתנהג כמו שאתה מתנהג? והוא לא מרגיש שהוא טועה. הוא לא מרגיש שהוא מתנהג לא טוב. כי אדם לא רחוב לעצמו. מה, אני מצוין, למה? אתה תאמין לי, לב כמו שלי. אני אומר לך, לרב הכי גדול בבני ברק, אין לב כמו שלי. זה המזל שלנו, לב כמו שלך. הוא אני הבבון. זה לב, ככה מתנהג בן אדם, תלמד מוסר, תראה כמה אתה לא בסדר. אנשים אומרים, בואי נה, אוטו שלי פצצה. כן, זה רק שלא תפוצץ עליך. הולך לטסט, אומרים לו, בואי נה, איך אתה נוהג? תפוחים לא מעוסרים. איזה בעיה בתפוחים, בעיה באגסים. אל תשאל, כל האוטו שבור. ברקסים לא ברקסים. הכל גמור, אתה נוסע, הברזל נוגע בברזל. בואי נה, איך עצרת? עם הרגל, ככה. תגיד לי, אתה רציני, ההגה...
מה זה, ההגה בר מינן, ימינה, שמאלה, ימין ושמאל תפרוצי ואת השם תעריצי. גזים עולים לך לתוך האוטו, איך אתה לא מת בדרך. כל האוטו, אין משהו אחד שלא עשו לו איקס. ואומר לך, האוטו שלי פצצה, בטח פצצה, זה שלא תתפוצץ, פצצה. איך תבדוק את האוטו שלך, מה אתה מבלבל את המוח? שאנשים נוסעים עם האוטו. עשית פעם טיפול? עשיתי, פעם. רבותיי, דבר שלא עובר טיפולים, לא עובר ביקורת, הוא ימות. יש לי אחד מהתלמידים שלי, קוראים לו יום טוב, השם ישמור אותו, מכונאי. הוא היה עובד בפורד, הוא אומר לי, הרב, הגיע אליי בן אדם עם פורד פיאסטה. כמה שלוש שנים על הכביש, רבותיי, אוטו חדש, עשה 40,000 קילומטר, אומר לי, הרב, מנוע מת. הלך מנוע, לא הבנתי איך. פתחתי את המנוע, הרב, אתה לא מאמין. אי אפשר להזיז את הבוכנות, אי אפשר להזיז את השסתומים. מרוב שהוא לא החליף שמן, הוא אף פעם לא החליף שמן, אף פעם, אף פעם. 40,000, הוא לא החליף אף פעם שמן. הוא אומר לי, הרב, השמן נהיה כמו דבש שנדבק, ככה, תפס את המנוע. לא, אתה משוגע? תטפל באוטו. תטפל באוטו. תטפל בעצמך. יש אנשים חסר להם שמן מנוע. יש כאלה חסר להם שמן ברקס במוח. הם מתעצבן ישר. אלא, אין לך שמן ברקס. אתה לא יודע לעצור במקום. תעצור, יא מדרוב. הוא אין לו שמן מנוע. בכלל לא מסוגל לזוז. תפס לו המנוע. קום לתפילה. תאיר אותי בתחיית המתים. מי יעיר אותך? תשאר לישון, יא מעבול. כל אחד תקוע עם משהו אחר. הלו, בן אדם, לא תבוא לשיעור מוסר, אתה תהיה אהבל מדאורייתא ומדרבנן. לא אתה, אני. אני הרב הכי גדול, הרב חידה אומר. הרב חידה אומר שאדם שלא ילמד מוסר יידרדר מדחי על דחי עד שיפול בחמורה שבחמורות. מה זה, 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 אנחנו נורמלים? הרב חידה. אתם יודעים איזה היו האנשים האלה? בזמן של הרב חידה, רבותיי, כל הגדולים שהיו בדור שלו, מפחיד להזכיר את השמות שלהם. אתם יודעים מה? הרב חידה היה תלמיד של האורחיים הקדוש. אי אפשר לתאר, רבותיי, היה להם קבוצה שכולם הרעיות, מפחידים, קדושי עליון, אני אומר לכם, אנשים פחד. והם עשו ביניהם הסכם שכל אחד יוכיח את השני על העבירות שהוא עושה. אני קונה את העבירות שלהם. את כל העבירות שלהם אני קונה. עבירות? רבותיי, זה אנשים שכל החיים שלהם קמים חצות, עושים תיקון חצות בבחיות, לומדים עד אור הבוקר, מתפללים נץ יום יום, כל היום מתפילין, קדושה, מגווה, מה שאתם מדמיינים, וגם אתם לא יודעים גם מה לדמיין, כי אתם לא יודעים את המעלות שלהם, היה בהם. ואומר לו, תוכיח אותי! ואומר, תוכיח אותי! אתה חייב להגיד לי מה אני לא טוב! מה אני אגיד לך שאתה לא טוב? אני יכול להגיד לך. פחד אימים. אז מה אנחנו נגיד? תגיד לי. אם בארזים נפלה של הבד, מה יאמרו איזו וחיר? איך אמר לי פעם בעל תשובה אחד? ועוד הרב, אתה יודע, אם בארזים נפלה של לכת, מה יגידו הזבובים שעל הקיר? תראו בסדר. מה אני אגיד? הוא לקח את המאמר, עשה מזה סלט. מה יגידו? אוי, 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 לנו מיום הדין, רבותיי. יוסף הצדיק, האחים שלו, בטוחים בצדקת דרכם. הגמרא מסכת תענית מספרת. רבי יוחנן יפה תואר ויפה מראה. מביא לה לרעיון. שהוא היה זקן, שערות שלו, בגבות היו ככה, יורדות לו על העיניים. כל הזמן לומד תואר, רבי יוחנן. חברותה של ריש לקיש. זה היה אחרי שריש לקיש נפטר. רבי יוחנן יושב ושואל שאלה. איך יכול להיות? אני מצאתי בתורה כולה, כל מה שכתוב בנביא, בנביאים, בכתובים, יש לזה סמך בתורה. יש פסוק אחד שאני לא מוצא לו אח ורע בתורה. איזה פסוק? איוולת אדם תסלף דרכו ועל אדוני יזעף ליבו. עוד פעם, איוולת אדם תסלף דרכו ועל אדוני יזעף ליבו. מה זה איוולת אדם תסלף דרכו ועל אנשים יזעף ליבו? האיוולת, הטיפשות של האדם, מסלפת לו את הדרך, יוצרת לו צרות, ועל מי הוא כועס? למה עשית לי ככה? אני לא עשיתי כלום, זה אתה, יא אהבל. אתה עשית טעות, ואתה בא אליי בטענות? אתם יודעים, כשאדם מצליח, שיחקתי אותה, שהוא לא מצליח. למה עשית לי ככה? איזה מהבול זה, אה? הצלחות זה שלו, והבעיות זה שלו. אתם יודעים אתם יודעים שההצלחה, יש לה מלא, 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 מלא אבות. כל אחד אומר, אני, בזכותי, בזכותי. והכישלון הוא יתום. בגלל מי זה? לא אני. מעניין, זה נהיה לבד.
איך זה נשבר? לא יודע. ואתה? לא יודע. יד השם. יד השם, אחי. אף אחד פה לא עשה כלום. כולם צדיקים וחכמים. לבד זה נהיה. משוגעים אתם. תגיד לי פה, אני עשיתי. מה? תבוא, תודה לאמת שלך. רבותיי, רבותיי, תקשיבו טוב. רבי יוחנן אומר, אני לא מבין. אני לא מצאתי פסוק בתורה שמתאים לזה. איוולת אדם תסלב דרכו ועל השם יזהף ליבו. איפה זה? תקשיבו טוב רבותיי, מה קרה בינוק את ריש לקיש, הבן של ריש לקיש היתום כזה קטן מגיע ואומר לו, למה אתה אומר שאין פסוק, שמו ילד, איזה תשובה עונה לרבי יוחנן, למה אתה אומר שאין את זה בתורה, בטח שיש דוד, הוא היה דוד שלו רבי יוחנן, אחותו של רבי יוחנן נשואה למי? לריש לקיש. ריש לקיש הוא גיסו של רבי יוחנן. הבן של ריש לקיש זה הבן של אחות של רבי יוחנן. הוא דוד שלו. הוא אומר לו, דוד, למה אתה אומר שאין? הוא אומר, איפה? הוא אומר לו, כתוב. אצל אחי יוסף, שהם אמרו, מה זאת עשה אלוהים לנו? הנה, יבל את אדם תסלף את דרכו, אנשים יזף ליבו. רבי יוחנן הזדעזע. בואי נה, הוא פגע בול. הוא אומר, תקחו את המזלגות, תרימו לי את הגבות, נראה מי זה. הוא מסתכל עליו. הוא כמעט התעלף. אחותו של רבי יוחנן, אשתו של ריש לקיש, באה לוקחת את הילד, אומרת לו, בוא מהר, בוא מהר, לפני שיסתכל עליך, ייקח אותך כמו שלקח את אבא שלך. רבותיי, תבינו מה הולך כאן. מפחיד. חזל אומרים, והוא קיבל את זה רבי יוחנן, שזה נקרא, איוולת אדם תסלף דרכו ועל השם יזהף ליבו. אתה עושה טעות ואתה בא בטענות למי? לא? נכת. לאן הלכת? אין לבוא אחר המלך. הם טעו. אבל הם היו בטוחים שהם לא טועים. אבל הם כן טעו. אתם יודעים מתי הם גילו את הטעות? מתי הם גילו את הטעות, רבותיי? פרשת שבוע, יוסף הצדיק מתוודע לאחים שלו. מה הוא אומר להם? אני יוסף, העוד אבי חי. אתם יודעים איזה צ'פחה הזאת? 22 שנה היינו בטוחים שאנחנו צודקים, ופתאום זה נותן לנו פצצה לתוך הפנים. אתה יוסף, שאומרו שאתה יוסוף. יוסף. לא, לא יכול להיות. לא יכול להיות. ולא יחלו אחיו לענות אותו כי נבהלו מפניו. רבותיי, אני בזמנו עלה לי חידוש גדול בסייעתא דשמיא, אני חושב שזה אמת לאמיתה. מה זה נבהלו מפניו? כי נבהלו. מה זה מפניו? פניו? כן. אני רוצה לומר שזה מהפנים נבהלו. אני אשאל אתכם שאלה. תגידו לי אתם. איך יכול להיות? אני שואל פה כל אחד מכם, היושבים פה, לא משנה מי שלא יהיה. אני פוגש היום אנשים שהיו איתי בגן. בגן! אני פוגש אנשים, אני אומר לו, אני זוכר שהייתי איתך בגן. אני רואה אנשים שהיו איתי בבית ספר, אני זוכר אותם. הייתכן שאחרי יוסף באים למצרים, שומעים את הקול שלו, רואים את הפנים שלו, ולא שמים לב שזה יוסף? מה, אתם רציניים? תגידו לי. מי לא מכיר את אח שלו? מי לא מכיר את אח שלו? כמה זמן זה יברח? בראשון שנייה ראשונה לא תרגיש. רבותיי, אני רואה בן אדם שלא ראיתי אותו 30 שנה, משהו מציק לי, אתם מכירים את זה? מציק לך, מי זה? מוכר לי, מוכר לי, מוכר. ז'וז'ו, כפר עניך. קלטת או לא קלטת? בוא נהם יושבים איתו, אוכלים איתו, משתכרים איתו, ועוד לא קולטים. תגיד, אתם רציניים? הלך כאן. משהו פה לא הגיוני. מי שקורא את הפרשה ומבין את זה ככה, אני חושב שהוא קצת מעופף. משהו פה לא הגיוני. אני שאלתי את עצמי את השאלה הזאת, מה הולך כאן? אתם יודעים, רבותיי, מה? אני אגיד לכם את הסוד. האדם כל כך לא רוצה לראות. כל כך לא רוצה לראות עד שהוא לא רואה. הוא רואה את זה ואומר, בלב שלו בטוח כולם אומרים, בוא נה, זה דומה לאח שלנו. אבל ישר הוא מגרש את המחשבה הזאת מהלב. אה, שטויות, אין מצב, מה אתה גלם? לא, אין מצב, אתה פשוט. זה בדיוק קורה גם לאנשים, הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מדבר הרי עם האדם ביום יום. פתאום קורה לו נס. בוא נה, הקדוש ברוך הוא ממש עושה לך נס. רציני, זה אך שזה הקדוש ברוך הוא, זה מקרה, זה פוקס, פיית המזל, הגיע. מה, הגיע לחיילים, הגיע גם אליי, מה הבעיה? ועשה אצלי סיבוב איזה פייה אחת ליד האוזן. אנחנו חיים בסרט, רבותיי, העולם הזה מצחיק. אנחנו לא חושבים ולא רוצים לחשוב. ומעדיפים לא לחשוב, וזה מאוד נעים לחיות בדמיונות. בוא נע, זה תנועות, בוא נע, תנועות ידיים שלו כמו של יוסף, וגם הקול שלו. והפנים שלו גם מזכירות.
עזבנו, אין מצב. אתם יודעים כמה פעמים קורה לאנשים ניסים, השם מדבר איתם, חוטפים זפטות, חס בשלום, בר מישהו נפטר, הם קצת מתחזקים, ואחרי זה אומרים, זה לא. זה סתם, זה פשוט מזל רע, זה תקופה כזאת. אתם מכירים את האנשים האלה משטויות האלה, זה תקופה כזאת. מה זה תקופה? מה זה תקופה? מה, עפים עכבישים באוויר? מה זה תקופה כזאת? מה? מה זה שטויות האלה? דברים קורים לבד, אתה משוגע. מה פלפול המוח האלה? רבותיי, אחרי יוסף מנסים לדחוק את המחשבה הזאת כל הזמן הצידה, לפינה. לא, אין מצב שזהו. גם אף אחד מרוב פחד לא אומר את זה לאחים שלו. תשמע, לא נראה לך שזה יוסף. הם לא מעיזים להעלות את זה על דל צפתותיהם, זה בשבילם כמו כפירה. אין מצב, שכינה איתנו, אנחנו עשינו הכל בדוק. מה קורה, רבותיי? פתאום יוסף, כמה לא מתאים וגם ניצב, הוא נעמד לפניהם, הוציאו כל איש מעליי. אני יוסף. העוד אבי חי. בואנה, זה מה שחשבנו. אימאלה, מה קרה? ולא יכולו לחב נעוד אותו כי נבלו מפניו. הם ראו את הפנים שלו והם נבלו. מה נבלו? בואנה, ראיתי את זה מההתחלה. ושיקרתי את עצמי ואמרתי, לא, זה לא, זה לא, זה לא, זה לא. וזה כן הוא. בואנה, אני שקרן. את זה הם לא יכלו לשאת. רבותיי, אדם יפגוש את הקדוש ברוך הוא אחרי 120 שנה. הנה, הנה, אלוהינו, זה כיווינו לו. לא, והוא. כל החיים הרגשתי אותו, אבל ניסיתי לדחוק את זה. אמר רבך הכהן ברדלה, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. רבותיי, תקשיבו, זה מפחיד. ומה יוסף שקטנם של שבטים היה, לא יכלו אחיו לעמוד בתוכחתו, אנו שיבוא הקדוש ברוך הוא ויוכיח כל אחד ואחד לפי מעשה בלחת כמה וכמה, אימאלה, פחד. איך אפשר? איך אפשר, רבותיי, להישאר רדומים? שעננים כאילו, כלום לא קורה. רבותיי, קורה ויותר מדי קורה. והקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, רבותיי, יום, יום, רגע, רגע, ואני לא חושב שהיה דור שדיברו איתו כל כך הרבה כמו שדברים איתנו. לא היה דור כזה. אתם יודעים מה זה מזכיר לי? עם ישראל היו במדבר. יצאו במצרים. יש להם ענני כבוד. יש להם מן ליד הדלת. ומה הם אומרים? היש השם בקרבנו עם עין. מה? תגידי לי, אתם רציניים? הקדוש ברוך הוא כאילו אומר, מה זה? מה אני שמעתי? היש השם בקרבנו עם עין. אתם יודעים מה הקדוש ברוך הוא עשה? ויבוא עמלק. למה ויבוא עמלק? אומר המדרש משל, למה הדבר דומה לאבא שהלך והציל את הבן שלו מבין הליסטים, שם אותו על הכתפיים ולוקח אותו כל הדרך ביער ליד דובים, עריות, נמרים, ואבא שלו חזק, עם הרגל מעיף אותם. בא פיל, נותן לו בעיטה, מעיף אותו. הכל, כל הדרך האבא מגן על הבן שלו ועל הכתפיים. ופתאום האבא באמצע הדרך שומע את הבן שלו עושה לאנשים שעוברים ברחוב. סלח לי, ראית את אבא שלי? מה חי סמן? סלח לי, אתה יודע אולי איפה אבא שלי? מה? אתה לא יודע איפה אבא? תשיב לי הכתפיים, אתה שואל איפה אני? אומר המדרש, מה עשה אבא? זרק אותו מעליו. אומר ככה, עם ישראל, שואלים מה שמקרים עיניים? הרי אני מגרה בכם את הדוב. עמלק, סיבו. הוא מגיע. אבא, אבא! אמרתי לכם מה אומר הזוהר הקדוש. מה, רבי שמעון בר יוחאי? אומר, משל, דעם ישראל למה הדבר דומה? למה הקדוש ברוך הוא ברא גויים? שואל הזוהר, בשביל מה זה? מי צריך את אובמבה? מי צריך את אוגנדה? מי צריך, רבותיי, אני יודע, את השעה הפרסי הזה? מה, בשביל שיעשה לי שטיח? אפשר לקנות שטיחי קרמל. מי צריך את העיראקי הזה שמה? בשביל פיג'מה? תסתדר גם בלי פיג'מה. למה צריך אותה? על מה בראת כל בני אדם סלע? למה? אומר הזוהר הקדוש, משל למה הדבר דומה? משל למלך אחד שהייתה לו בת יחידה. והבת הזאת נולדה אחרי שנים רבות. המלך 20 שנה כבר מלך, 25 שנה, והוא מפחד, הוא רוצה לראות ילד, ונולדה לו בת. והבת הזאת הייתה חמודה ויפה, וואו, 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 וואו. המלך כל חייו הייתה הילדה הזאת. ואתה יודע מה מחכה האבא כבר שתגיד, אבא, אבא, אבא. אבל היא גדלה בארמון, הוא שמעת כל היום, אדוני המלך, אדוני המלך. היא גדלה, אומרת, אדוני המלך, אדוני המלך. אמרה, תגידי לי, אדוני המלך, אתה בא שגידי, אבא.
אבל לא, אדוני המלך, אדוני המלך, המלך, אדוני המלך, אה? Just a minute, a moment. רק רגע, אני אטפל בך. מה עשה? היה לו למטה, למלך, איזה גינה, שושנים, ורדים, גלדיולות. היה לו שם ציפור גן עדת, ציפור גנם. אל תשאל מה אין שם. כל הפרחים, נר הלילה, נר הבוקר, יש פילי פלאות. ומה עשה? שם שם דוברמנים, אמסטפים, כל אחד חורקים שיניים אימאלה. אבל מה עשה המלך? בחוכמה, שם אותם קשורים עם שרשרת שיכולים להגיע רק עד הורדים. הם לא מגיעים לורדים, עד ולא עד בכלל. אמר לבת שלו, ביתי, כן אדוני המלך. עוד פעם אדוני המלך, חכי חכי. תרדי למטה, הוא לא יודעת שיש שם כלבים. תביא לאבא ורד אחד, ציפור גן עדן אחד, ואחד ציפור גיהנם. תביא שלוש. טוב. ירדה למטה. היא לא יודעת. לא, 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 לא. ראית בקיפצית של הבנות, קל, קל, קופצת. הקוקו של העף. לא, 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 לא. הגיעה לשמה, איך בא לקפוץ ברד אחד. כל הכלבים. אם עלי כל שן ככה, הם פותחים את הפה. אבא, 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 אבא. אמר הקדוש ברוך הוא גם עם ישראל, ברוכים מהשם, חבים, תולים דברים בזכות אמר הקדוש ברוך הוא רגע אחד. יש לי פה רוטוויילרים, יש לי פה דוברמנים, דוברמן, ליברמן, בסדר, מסתדר, בסדר, יש שם סדפים, ציבו! אבא, אבא, הבת שלי קורא לי, שלום עליכם, חיכיתי לקול שלכם, חיכיתי, השמיעיני את קולך, כי קולך ערב ומרח נא, ותרים את הקול עוד פעם, אבא, אבא, הרבה זמן לא שמעתי אתכם, לא הייתם בקשר. לחיות בטעות? לא טוב. רבותיי, האחים הקדושים מקבלים סתירת לחי. 22 שנה חיינו בטעות. חשבנו שבגלל ששכינה איתנו וזה, ואנחנו צודקים וטעינו בענק. טעינו בענק. רבותיי, אם אדם יגיע לעולם הבא אחרי 120 שנה, ויראה כמה הוא טעה, גם בגדים לקרוע לא יהיה לו. לעצמי אני מדבר. לא בא לתת מוסר לאף אחד. אני יודע עד כמה אני חסר וכמה אני ריק. לעצמי. רבותיי, אני לא מדבר לחילונים, אני מדבר לכל אחד מאיתנו. אני לא מבין מה זה חילוני. תהיה הכי דתי בעולם, יש מצב, אתה מגיע לעולם הבא ואתה רואה? השבטים היו דתיים. אחרי הוא בטעות 22 שנה. אתם יודעים, גם הדתיים יש שחיים בטעות 120 שנה, הם לפחות תקנו את הטעות. אפשר להיות דתי, חרדי, זקן, פאות, יכול לתפוס איתם סוסים, אתה יכול להביא חליפה, מפה זו חליפתי, תמרתי כפרתי, כובע, אתה יכול להוציא מבפנים ארנבות ושפנים ויונים, מה שאתה רוצה, אבל אתה חי עקום. אתה מגיע לשמיים, אתה קבל סתירת לחי של החיים שלך, פום, איפה היית? הייתי דתי, זה לא תהנה! שם זה בן צ'ין של מעלה, שמעתם ביום כיפור איך צעקנו? הלו היום הוא יום נעקה, יום עברה וזה עקה, איזה צעקות, מה זה? זה הדין הגדול והנורא שאדם הולך לתת אחרי 120. כל אחד מאיתנו, אחים יקרים, צריך להתחזק. זה התוצאה, זה המילה האחרונה, לעצמי אני אומר. להתחזק. אנחנו ברגלים, אין מה לעשות, יש לנו רגלים. צריך לשבור אותם, צריך לעבוד, צריך לדעת מה רצון השם. כולנו יש לנו את הבריחות האלה, אבל החוכמה היא, רבותיי, נפלתי, קמתי. בריחה, חזרה. ממך אברח, אליך. כשאנחנו נעשה ככה, רבותיי, אנחנו נצליח בעזרת השם דברך. וההצלחה הגדולה שלנו, רבותיי, זה לא רק על עצמנו. תדעו לכם, מי שמזכה את האחרים, כן, כולם מזכה את הרבים, מנחת בעל ידו. אתה רוצה לא ליפול? תביא אנשים לשיעורים. רבותיי, עכשיו זה ההזדמנות שלנו. תדעו לכם, עכשיו זה קרש של קפיצה, חורף. לאנשים אין הרבה מה לעשות. זה לא כמו קיץ. עכשיו יש לך את ההצלחה הזאת, וכשיהיה קרץ וקצה בחורף, פה מתרגלים גם בקיץ יהיה מלא. אנחנו אחרי הקורונה, אתם יודעים, אנחנו עכשיו ממש במה שנקרא בשיקום. כל אחד שמגיע לפה עכשיו זה שיקום, זה להחזיר, לאחות את השברים. יש לנו עבודה. כל אחד צריך לדעת שאתה אחראי, אחראי לחזק את הדבר הזה.
וכשיבואו אנשים לשיעורים, רבותיי, עוד גברים, ואנשים מצד עצמם שם למעלה, לא יודע אם יש שם אנשים, כל אחד צריכה לדעת, גברת, תדאגו, נחזק, לחזק את השיעור, לחזק את הדברים, כי כל אחד שבא לפה סך הכל, אני רואה, אני אומר, אמרתי היום לאחד הבחורים, לאחד הברכים, האישה לפעמים, אם האישה הייתה יודעת מה היא מרוויחה שבעל שלה בא לשיעור, היא הייתה מעיפה אותו כבר מיום רביעי, שילך כבר. אם היא יודעת מה היא מרוויחה, איך הבעל שלה משתנה במידות, בדרך אחרת, מה את חושבת? את צריכה לשלם כסף. זה... השיעור הזה, רבותיי, זה קורס לכל דבר, קורס לחיים. זה היה צריך לעלות פה כניסה כל אחד 250 שקל. היית צריך לשלם. אני צריך לעשות לאנשים, לא. למה לא באת לשיעור? לא הביאו קולה. הביאו תמיד שאני לא אוהב. תחיל לך, תבוא אתה, תקנה לרב סברינה שאתה בא, אתה בבל תמוע. אני צריך, אתה בא מקבל פה את חיים, חיים אתה מקבל. אין דברים כאלה, רבותיי, זה, אי אפשר לקנות את זה בכסף. אמת כנה. לכן אני אומר, רבותיי, כל אחד מאיתנו באמת יתחזק ויחזק את האחרים. בעולם יהיה איתנו, נזכה לגאולה שלמה. אמרה בימינו, אמן ואמן.